שלום וברכה, היום נלמד הלכה מהלכות ברכות. אדם לקח ענבים, טחן אותם בבלנדר, והוא רוצה לדעת מה מברכים על השייק הזה. קח ענבים, טחן אותם טוב, עכשיו הוא בא לשתות את זה. מה ברכתו? צריך לדעת, קודם כל, שכל דבר שהוא טוחן, אם הוא נעשה נוזלי, אז זה נהיה מיץ. אם זה מיץ, בכל פרי, שהכל נהיה בדברו. בענבים, בורא פרי הגפן. אבל, אם אדם לא משך את הענבים מהיין, לא שם כל מיני חתיכות של הענבים, יש שם חצנים, כל מה שיש, הוא לא הוציא אותם, אז זה לא בורא פרי הגפן. זה יכול להיות שהכל נהיה בדברו. עד כדי כך שכותב אחד הפוסקים בתשעת הימים, שבוע, בתשעת הימים שלא שותים יין, לא שותים מיץ ענבים, אם הוא הלך טחן ענבים, נהיה לו נוזלי, אבל כל הענבים בפנים הוא לא משך את המיץ, הוא אומר, רשאי לשתות את זה, למה? זה שהכל נהיה בדברו. וממילא, לפי כל מה שאמרנו, הלכה למעשה. אם התערובת הזאת היא סמיכה, אז אם זה סמיך, אז זה בורא פרי העץ. אם זה נוזלי, אז אם הענבים נמצאים בתוך המשקה, הוא לא סינן את זה, לא הוציא את זה, אז יהיה ברכתו כמו כל פרי שהכל נהיה בדברו, זה מיץ. אבל אם הוא הפריד, המיץ הזה נהיה ברכתו בורא פרי הגפן. זה הלכה למעשה בחילוק, תלוי איך הוא עשה את זה בבלנדר.